שלום לכולם, שמי טום. כפי שאתם זוכרים, פעם שעברה המלצתי לכם על המשחק Assassin's Creed 3. היום בחרתי להמליץ לכם על המשחק שיצא השנה, שעדיין לא הגיע לארץ, לישראל כמובן, לשאר הארצות. בינתיים זה נמצא בחנויות בארצות הברית כמובן, ובכל מיני לפעמים גם ארצות באירופה. המשחק, וגם אתם יכולים למצוא אותו בהרבה חנויות, GameStop, כל מיני חנויות, יש הרבה חנויות בחו"ל של משחקי מחשב, וגם בארצות הברית וגם באירופה. אז היום בחרתי דווקא לדבר איתכם על המשחק Call of Duty Black Ops 2, שזה הפעם חברת Call of Duty בחרה היום להראות לכם את המשחק החדש שיצא השנה, שזה משחק מאוד עם רזולוציה, משחק באמת מאוד מעולה, משחק שאתם באמת מאוד אוהבו אותו. זה משחק יריות, אבל האפקט שלו, גם יש שם רזולוציה באמת מהממת, אבל עכשיו זה באמת רזולוציה מהממת, כי עכשיו כל הרזולוציה מתקדמת היא כל הטכניקה של משחקי המחשב. אז עכשיו מה שאני הבנתי, שזה משחק שיש בו הרבה מאוד יריות וגם זה וגם הרבה דברים, וזה דווקא משחק שבחרו להעלות אותו, לא משחק עם כל משחקי יריות כמו מקס פיין וכל אלה עם האקדחים ועם האוזי, משחק חדשני של כאילו ששנים קצת יותר, למשל מלחמה בעוד 80 שנה עם רובוטים וכל מיני דברים, וזה גם משחק מדהים וגם אקשן מאוד, זה באמת משחק מאוד מדהים, וזה גם משחק עם, אתם יכולים גם לבדוק באתר שלו Call of Duty Black Ops 2, אתם תראו באמת משחק מדהים, אני ממליץ לכם לקנות אותו. ושמותו בודק משחקי המחשב 2012-2013, להתראות.